איך לדעת אם אתה מוכן להיות אבא. 1. תאמץ כלב, כדי לראות איך תתנהג כשאתה אחרי על יצור אחר. 2. כשמאור בעבודה יגיד לך מן הסתם, תמצא את עצמך אומר, מין זה לא סתם. 3. בקרו חברים עם ילדים. הם יגידו לכם בעיניים טרוטות כמה אושר היא מביאה לחיים שלהם, ויוסיפו שממש חשוב לנצל את שעות השינה כל עוד אפשר. בדיחה עליה הם יחזרו 4 פעמים. בדרך הביתה היא תספר לך שמאחר לה המחזור, שזה בסדר, כי זה קרה בעבר וזה לא אומר שום דבר. אישה הרי יודעת מה עובר לה בגוף, תסכימו שאתם עדיין לא מוכנים להביא ילדים לעולם. איך אפשר לגדל ילדה בדירה סחורה, בלי מעלית, בלי חנייה, עם תמה מעבר לכביש, חולדות מזדמנות, וגנבים שלפעמים מנסרים את חניית האופניים בחצר הפנימית של הבניין? לפני ילדים כדאי לקנות דירה. תעשה סיור ברמת גן המתחדשת, בגבעתיים המיושנת, בקר ברחובות ההולנדית, נס ציונה הצ'כית, ונתניה הצרפתית. קצת יותר מרווח, אבל אין מה לעשות בערבים, וזה מוסיף עוד שעה בפקקים לעבודה. שזה לא משנה, כי גם ככה אין לכם מספיק כסף למשכנתא. מתברר שגן ילדים מסובסד רק מגיל 3, ועד אז צריך להתארגן על כליה. 3 ימים אחרי והיא עדיין לא קיבלה מחזור. בקש מהמנהל שלך העלאה בשכר לצורכי הילודה. מתברר שאין דבר כזה. יש דבר כזה חופשת אבהות, אבל זה רק יומיים אחרי הלידה על חשבון ימי מחלה. הסביבה המקצועית להייטק תקפיץ אותך כלכלית, אבל תכלה אותך בתוך כלא מזהב ומשחקי וידאו, 18 שעות עבודה ואפס זמן לראות את הילדים. למחרת בפארק יעוף לכיוון שלך כדור. פעם כל כך אהבת לשחק. ילדים בקשו ממך להחזיר, ואחד מהם יצעק, נו, ישמן, דבעת, ישמן. תזכר בילדות שלך כילד שממן רוסי באשדוד. מה תגיד לבן שלך אם יצחקו עליו? לעינת עדיין מאחר. בחדשות ידברו על התחממות בגזרת הדרום, שרפות בצפון ועוד מעט יישוב בחירות. סרטון בקן נסביר לך שאם עושים ילדים, הדבר הכי חשוב זה ללמד אותם לשחות כי המים הולכים לעלות, או קרב מגע כי תהיה מלחמה על משאבים, והכי חשוב להשקיע במזגן טוב כי לצאת יהיה בלתי אפשרי. אולי הגיע הזמן לקנות בדיקת הריון? לך לפארק. תפגוש שם את יפעת שבדיוק בחופשת לידה עם ניר. ניר תתחיל לבכות, אתה תעשה פרצוף מצחיק, ניר תפסיק לבכות. תצפו בסרט של פיקסאר ותפרוץ בבכי בלתי נשלט. בסוף תגיד לה שזה כנראה ההורמונים. אלעד יספר לך על הבחורה החדשה שהוא יוצא איתה. תסתכל על החיים התל אביבים. תשאל את עצמך, איך יכול להיות שאתה כל כך עייף? 11 בלילה, וכולם יוצאים החוצה. ולמה הם מרעישים? באמת כיף להם? תחזור הביתה. תגיד לעינת בעיניים ברוכות שחשבת על זה ואתה מוכן להיות אבא. היא תסתכל ותגיד לך שהיא שמחה לשמוע כי היא כרגע קיבלה מחזור. ובאופן כללי אולי כדאי להפסיק לאכול את הגבינה שאבא שלך הביא מטורקיה. תופתק שתגלה שאתה עצוב. עצוב מאוד. כל הלחץ, החרדה, הכספים, האקלים, זה לא משנה. אתה רוצה להקים משפחה. תחבק אותה ותגיד שלא נורא. ואולי הגיע הזמן להתחיל לנסות ברצינות.